נכנס למסעדה, אכל שתה וגם אמר תודה, וכשכינוח הוא ביקש כעת, קיבל מיד נייר של טואלט. איש אחד אל הרופא נכנס, אמר לו לי בעין יש פנס, אז הרופא בצד די מפתיע, במקום תרופה רשם לו בטריה. כן זה מצחיק, מצחיק מאוד, אני צוחק עוד ועוד, בקול רם וגם בשקט, אני צוחק ואת צוחקת, ואז שותק בשמחה, כי הנה באה עוד בדיחה. אמר לה בואי נלך לסינרמה, אמרה עזוב אני כבר בפיג'מה. איש פגש חיה קצת מצחיקה, ששואלת שאלות בלי הפסקה, על איך ומה ומי וכמה כמה, אז בטח בגלל זה קוראים לה למה. כן זה מצחיק, מצחיק מאוד, אני צוחק עוד ועוד, בקול רם וגם בשקט, אני צוחק ואת צוחקת, ואז שותק בשמחה, כי הנה באה עוד בדיחה, הנה באה עוד בדיחה, חחחח.